אלה זה תמונות גדולות מאשר שבמאי אמריקאי בילי ויידר שמוסרת נמצא שאותם את האדם ויש פה את ההר שלו פיסאי שהוא צייר יפני עם אסדות אורב ודמות בודדת על גזע עץ של פיסאי גם כזה דמות בודדת בנוח אני יושבת על העץ מישהו היום אמר לי, לא ידעתי זה, שמשולש כלפי מעלה זה באמת מוכן את הגבריות ומשולש כלפי מעלה זה נשיות, אבל אני לא יודעת את זה. עכשיו, מעבר לנרטיב, לסיפור שאני מספרת, אז אני עושה כל מיני עיבודים, למשל עין פופיסטית כזאת ליד עין שהיא מעובדת יותר. זה מבלאקשט, שהיה לי תלתי מאוד כזה ספרדים. ספרדים זה רק. ספרדים מאוד מאוד חשוב, שכאילו דמות שכותבת את ההיסטוריה של העולם, או את הנרטיב של העולם, ופה יש את הרגליים של הדמות. אני מאוד אוהב את זה כפות רגליים. אתה יודע את זה כפות רגליים? מתה לזה. עכשיו, זה יותר אמריקאי, כאילו להפגיש גם כן תרבויות אירופאיות עם אמריקה וגם כל מה שקרה לפני מלחמת העולם השנייה, אחרי מלחמת העולם. אז יש איזה פרפרזה או ציטוט מאדוארד אורבר מכירים, שיער אמריקאי שתיאר את הביט בפרברים האמריקאים, כאילו לא בניו יורק, כן בפרברים. אז פה יש לי עכשיו מברטיגו של אינסקופ, מסבירים אינסקופ הבמאי האנגלי, שגם שמגיע לארצות הברית, לפרוט את הכל המדינה על ורטיגו, וגם סיפור שהאישה היא מין פטיש של הגבר, מין אובייקט של הגבר. וזה מסיפורי דת המאות של פוקאציות, שגם במאה ה-19 נקראו לי פטיש, זה היה נורא פרובוקטיבי, כי דיברו על סקס מאוד בוטה. אז בזה, מהאתר של רטרו פורנו, שהיא מרתקת מכתב. אז כל התיאור הזה, יש מפתח בשם של התיאור, להבנת התיאור, בהרצף אופן אינווייטים וויט. היא בעצמה הזמינה אותו לעתים קרובות. כאילו הזמנה של אישה לגבר, כמו שהיא מחכה ליד החלון הפתוח, או שהגבר יבוא וכל מיני הנה, פה יש תיאור שגם אני יכולה להסביר אותו, אתה יכול לדעות. שזה גם עוד פעם המזרח והמערב, כי נניח בנגור הוא מאוד נבחר מהתיאור היפני. והיום היפני נורא מוצאים מהמערב, במנגות ובקומיקס ובזה. היפנים הם נורא מערבים, הם נורא מעריצים את אמריקה, אבל פעם זה היה ההפך, כלומר, אירופה מאוד נפגעה. אבל יש לי פה דווקא את נתיקת פרשות פרדים יש פה כל מיני צורות מגע בין גבר ואישה שבאירוטיקה היפנית זה היה הרבה יותר טבעי ובאירוטיקה האירופאית והאמריקאית זה מראים נורות זה היה הרבה יותר מלאכותי ומרוחק זאת אומרת המגעים היו יותר תרבותיים דרך דיאלוגים דרך המון המון עסיקות במערב, במזרח ישר עברה רגל יד, כאילו זה קורה המגע הגופני הרבה יותר טבעי. אז יש תיאורים שזה כאילו יותר מדעתי, זה מסורה אחד ליד השני. פה יש את קרי גרנט במזמות בינלאומיות של עסיקות. ועל ידו שלוש נשים, כל אחת מסוג שונה. דמות של מנגה יפני. זה גם מווינטאג' כזאת, וינטאג'ית כזאת, ומרלין מונרו. כאילו גם סוג של גבר שמבולבל בין כמה נשים וכאלה. איזשהו נרטיב ירח, שגם לדעתי יש לי הכלה נשית כזאת. was so inviting something in your smile was so exciting something in your smile was so exciting
up to the moment when we said our first hello. טוב, עכשיו בראש ובראשונה זה עניין של פרספציה שאני עובדת על הציורים, שיש דברים יותר חדים ודברים יותר קופצים קדימה. אז זה טכניקה של שמן, פשוט שמן חולים, וגם הר של קוצאי, שהזנים הם כמו פרסטלים של אלבומים, כי אני גם, יש לי עבודות מסוימות שאני משתמשת בצורות אורגניות להדגים דברים שאני רוצה להדגים. אז השתמשתי הרבה בהפריה של אלמוגים שיש בה גם את היסוד הנקבי וגם את היסוד הגיבי, ועבודות יותר בארימון. חלק מהם נגדו ממני העבודות יותר. אז פה, אז יש את הטכניקה של הערבה, שאני חושבת לכם את הערבה, ולכל הדיון. ויש פסטלים וכל מיני מקומות גירים שומנים, ועבודות עבודת לכל. ומבחינת התמטיקה של הנושא, בואי נוהגת, זה מהסיפורים של ריסבוק, בואי נוהגת, בזכות של מנגה עם היד על המהלכים, פה מאוד עניין אותי לעשות העננים דווקא בארברש ליד גל של שמן שבדיוק חלון שיש את העננים שקצת הזכירו לי את העננים של ווינדו וזה הגל של אופסאי וזה רוברט דה נירו מקאסטי דרייבר שהשתמשתי הרבה בדימוי הרטן